קרן, ואני מנכ"לית של עמותת רוח הקדומית. עמותת רוח הקדומית זה המרכז לרפואה משלימה למתמודדים עם מחלת הסרטן בנגב. העמותה הוקמה לפני כמעט שנתיים. הקמתי ככה בבוקרו של יום אחד עם איזשהו רעיון, שבעצם הרגשתי שזה משהו שאני חייבת לעשות אותו למען הנגב. אנחנו עברנו לפני 5 שנים לנגב בקיבוץ בית קמה, ותמיד היה בי משהו מאז שאני קטנה, שאני רוצה לעשות משהו שהוא למען אנשים אחרים. במקצוע שלי אני פסיכותרפיסטית הוליסטית, מטפלת באנשים בקליניקה פרטית, ופתאום עלה רעיון להקים את הפרויקט הזה, בגלל צורך שראיתי בקליניקה של אנשים שחולים ממחלת הסרטן ולמשפחות שלהם, הם נתקלים באיזושהי תקופה מאוד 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 קשה, שאין מי שיתמוך בהם ויכוון אותם ויסייע להם ויהיה להם יד לתקופה הזאת. וקמתי בבוקר עם הרעיון הזה, ומשם יצאתי לדרך, הייתה לי שותפה מקסימה בשם דבי, שהיא מגיעה מהעולם של המגזר השלישי. לא ידעתי מה זה עמותה, לא ידעתי שום דבר, פשוט למדנו הכל ככה תוך כדי הדרך. והיום, כמעט 2 שנים אחרי הקמת הפרויקט, יש לנו מעל 30 מטפלים מתנדבים ברפואה משלימה שמגיעים ומתנדבים במחלקות אונקולוגיות בסורוקה. אנחנו מעניקים טיפולים ללא עלות לחולים, לצוות ולמשפחות. הכל נעשה בשיתוף פעולה מלא ומקסים עם הצוות, עם הצוות של בית חולים סורוקה. בכל בתי החולים בארץ יש רפואה משלימה, פה בנגב זה משהו שלא היה עד שאנחנו הגענו. כלומר, אם למישהו יש כאב ראש אחרי טיפולים בדרגה 10, אחרי תמיכה של רפואה משלימה וטיפולים הם בדרגה 6. פה בנגב המצב הוא קצת שונה, ולכן לי אישית חשוב ולמטפלים ולכל מי שנמצא פה, שאנשים יבואו, יכירו את הרפואה המשלימה, יקבלו את התמיכה הזאת שהיא עוזרת והיא מסייעת. לפעמים חולה צריך אוזן קשבת של חצי שעה, שמישהו שיגע בו קצת, שיחבק אותו והוא יוצא הביתה עם תחושה אחרת. אז אנחנו גם מעניקים כאן טיפולים, גם מעלים את רמת המודעות לרפואה המשלימה באזור הנגב, וגם יש לנו קליניקה קהילתית, שאנחנו בעצם פתחנו אותה לקהל הרחב, שכל מי שמעוניין שהוא לא בקטגוריה של מחלת הסרטן, יכול להגיע ולקבל טיפול ברפואה משלימה בעלות סמלית של 100 שקלים, כאשר 50 שקלים זה תרומה לעמותה ו-50 שקלים זה עבור המטפל. האמת, בעיקרה נשים, גברים לאחרונה התחילו לבוא, אבל רוב האוכלוסייה היא נשים חולות סרטן, מבריאות ממחלת הסרטן. לאחרונה הגיעו בדואיות ששמעו עלינו ואנחנו עושים כנס במכון לבריאות השד בסורוקה, והגיעו אלינו נשים בדואיות, שזה לא מובן מאליו שאישה בדואית מגיעה לטיפול שכזה. הבעל שלה מחכה בחוץ והיא מגיעה, מקבלת טיפול, חוזרת הביתה ומגיעה שוב פעם. אנחנו מעניקים גם טיפולים לצוות הרפואי של סורוקה, אנחנו מאמינים שהם עובדים מאוד קשה. פשוט היה להקים את כל העמותה הזאת, מאוד לא פשוט. זה משהו שאני אישית מאוד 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 מאמינה בו, וזכיתי שאספנו קבוצה של אנשים, גם כרמל וגם עוד אנשים שהם ידידי רוח הדרומי, שאנשים שאכפת להם פה מאזור הנגב. אנחנו באנו במטרה ליישב את הנגב ולעשות טוב לנגב, וחלק מההתיישבות של הנגב זה באמת לעשות טוב לאנשים כאן. ואני לא אגיד בהכללה, אבל כאילו נולדנו כדי לעשות מעשים טובים.